בעזרת השם. אז אנחנו ממשיכים, אנחנו נפלא. אז בעזרת השם אנחנו בדף ל"ו, עמוד א', ממסכת נדרים. אתמול ראינו ספק, האם כהנים שעובדים במקדש הם שלוחי נידן או שלוחי דרחמנה, ואמר לנו עכשיו הרב אילן שבמסכת קידושין השיג רבונה, לשלוחי רחמנה נינו. הגמרא שלנו לא פשטה, אבל הגמרא בקידושין פושטת, שזה שלוחי דרחמנה. נפקא מינה שמותר כל קורבן להקריב עבור מודה ולענה. אומרת עכשיו הגמרא, גופה, אמר רבי יוחנן, הכל צריכים דעת חוץ ממחוסר כפרה. הכוונה, מחוסר כפרה אפשר להקריב גם בלא שהקורבן, שבעל הקורבן הוא דעת, הוא בעל דעת. זאת אומרת, בדרך כלל בעל הקורבן זה שמביא לכהן, הוא בעל דעת. אז הכהן, כשהוא מקריב, הוא מכפר עליו. אז הוא צריך את הסכמתו, הוא צריך שהוא יבוא לדעתו, הוא צריך שהוא ירצה בהקרבת הקורבן. כן. קטן, אין לו את כל הדברים האלה. הוא חושב על המשחקים שלו. ואפילו הכי רואים שהקורבן עולה לו, איפה רואים? זה דרשת רבי יוחנן, שהרי אדם הביא קורבן על בניו ועל בנותיו הקטנים, אף על פי שלמעשה אינם בני דעת. אינם בדעת. יפה. אז רואים שמוצרי כפרה לא צריכים דעת. איזה קורבן מביא עליהם? זה קורבנות שאתמול נקטנו את הרשימה, שזה כן. המשנה שלנו, זווין. זבות, קניות, חטאות והאשמות, לא כל חטאות והאשמות. קטנים מחויבים בקורבן? כן, זה מה שכתוב בדרשה. תורת הזב, יש ריבוי בתורה. זאת תורת הזב, בין זבים ובין קטנים. אז אולי דווקא בזב. כן, בדברים האלה של מחוסרי כפרה, נכון. זה מה שכתוב תורת לרבות את הקטן. כי בעיקרון אנחנו רואים שקטן פטור מכל מקום. מה שכהנים מקריבים את הקורבנות תצ'יני, זה לא שייך שנעשים את זה גם בלידתנו. מה? קורבנות תמיד. קורבנות ציבור? כן. פה מדובר על קורבן יחיד. קורבן ציבור זה ניתן... זה עוד אין אחר. כן, וזה גם. יש הרי בשביל זה עושים את השקלים. אבל כן, השקלים הם בשביל. זאת אומרת, אנחנו כבר שם, כבר יש לנו ידיעה, אנחנו שותפים, בסדר. יפה. נפלא ביותר. אומרת הגמרא, בעצם חלק מהחידוש של רבי יוחנן, שלומדים אפשר משאי אפשר. מה הכוונה? אולי הכוונה שבעצם רבי יוחנן מוליד פה הלכה. שלום רבותיי, okay. אם אני עכשיו אקריב קורבן זב בשביל חבר שלי, בלא דעתו, בלא ידיעתו, זה יעלה. למה? רבי יוחנן אומר, כמו שכשהקרבתי בשביל הקטן זה עלה, לא צריך דעת. אז הוא הדין, כל מקום שזה בגדר מחוסר כפרה, לא צריך דעת. מה החידוש ברבי יוחנן? שהיה מקום להגיד, אל תדון אפשר משאי אפשר. אתם שומעים? היה מקום להגיד, חבר שלך, תלך לדבר איתו, אפשר. אבל זה קטן, כמה יסתדר לדבר. קטן אי אפשר, אז אולי יתחדש רק באי אפשר. רבי יוחנן אומר, לא, אני דן אפשר משאי אפשר. ואז הוא עושה כלל, כל מחוסרי כפרה. מה זה אפשר, מה זה אי אפשר? לא צריך דעת. הקטן הזה, הכל צריכים דעת, חוץ מחוסרי כפרה. זאת אומרת, זה הכלל של רבי יוחנן. מחוסרי כפרה לא צריך דעת בעלי. נכון. אפילו גדול אחר. אפילו גדול. כן. למה? שהרי אדם הביא על בניו ובנותיו הקטנים. היה מקום להגיד, בניו ובנותיו הקטנים. זה שונה. זה אי אפשר. איך אתה דן אפשר משאי אפשר? אומר אני דן. אומר רבי יוחנן, כן, אני דן אפשר משאי אפשר. בסדר? אתה עכשיו רוצה לחדש דין. שאדם יכול להביא קורבן שהוא בגדר מחוסרי כפרה, דהיינו שזה לא קורבן שבא לכפר. אלא זה קורבן שהוא כמו דבר טכני שצריך להקריב אותו כדי שתוכל לאכול בקודשים או להיכנס לבית המקדש, כן? קורבן כזה הוא לא בא לכפר, בסדר? רבי יוחנן מחדש שכל מחוסרי כפרה אדם מקריב על חברו אפילו שהוא לא אומר לו אני עכשיו מקריב עבורך, בסדר? הוא לוקח את הכבש שלו ומקריב עבורו, אבל לא לכפרה. הוא לא אומר לו אני עכשיו מקריב עבורך, בסדר? רבי יוחנן. כן, מחוסרי כפרה. מחוסרי כפרה. מאיפה רבי יוחנן למד את זה?
שהרי אדם מקריב ילדים הקטנים שלו את הקורבן שנזב על בניו ובנותיו הקטנים. אז השאלה נשאלת, איך רבי יוחנן לומד את זה? הרי שם זה אי אפשר. אולי מה שהתורה חידשה בקטנים זה רק כי אין להם דעת. אז התורה אמרה, אין ברירה. אבל אולי במקום שיש דעת, אתה צריך להימלך בו. נכון. אז רבי יוחנן אומר, אני לומד אפשר משאי אפשר. כמובן, גם ששם זה אי אפשר, אני לומד מזה גם על מקום שכן אפשר, וגם שם אני יכול להקריב בלא דעת. מעניין, מעניין. בסדר? עכשיו אנחנו נמשיך. כן. אומרת הגמרא, אלא מעטה שלומדים אפשר משאי אפשר, יביא אדם חטאת חלב על חברו, שכן אדם מביא על אשתו שוטה. זאת אומרת, חטאת חלב זה קורבן חטאת שהוא בעל איסור לא תעשה. שאסור לאכול חלבים. כל החטאות הבאות על איסור לאו מכונות חטאת חלב. למה? כיוון שעיקר חיוב קורבן חטאת נכתב בתורה סמוך לפרשת איסור חלב. כך כותב רש"י בסוטה. בסדר? זאת אומרת שחטאת שבאה לכפר עליו, היא נקראת חטאת חלב. זה השם שלה. עכשיו... כל חטאת? כל חטאת שבאה לכפר עליו. שיש בה כרת. שכרת. יפה. אז אומר... שיש בה כרת דווקא. כן, כן, שלא מביא חטאת על כל לאו. עליו לא מביאים, עליו לא מביאים כבר. רק על חטאת שיש בו כרת. כרת. אז אומר, אלא מעטה הביא אדם חטאת חלב על חברו, שכן מצינו... שאדם שכן, אדם מביא על אשתו שוטה כרבי יהודה, הכוונה כמו דרשת רבי יהודה, ששם כתוב שאדם מביא על אשתו את הקורבנות שהיא חייבת בהם, אף על פי שהיא שוטה. יפה. אומר, למה אמר רבי, כאילו הגמרא אומרת, לפי דבריך ככה אמור להיות, וממילא יש לי שאלה. אז תלמד ככה, אבל לא תלך בשביל. אמר מי לעזר הפריש חטאת חלב על חברו, לא עשה כלום. אז רואים, שלא לומדים אפשר מי שאי אפשר. אדם מביא על אשתו שאותה, כי שם היא שאותה, מה לעשות? אי אפשר לדבר איתה. זה התורה התירה. אבל לא במקום שאתה יכול להימלך בו. אז ממנו רואים שמה שרבי יוחנן רצה ללמוד, שמזה שאפשר להביא מחוזר כפרה על קטן, תביא על כל אדם גדול, גם בלא דעתו. אי אפשר ללמוד, אפשר מי שאי אפשר, כמו שרואים, שלא לומדים מאישה שוטה, על שאר אנשים שיש בהם דעת. מתרצת הגמרא, אשתו שוטה היחידה. אומר, איך מדובר על אשתו שוטה? אם היא אכלה חלב כשהיא שוטה, היא דאכלה כשהיא שוטה עליו בת קורבני, אז היא לא חייבת בקורבן. לא, היא לא חייבת כפרה. מלב העלה גם לא חייב, לא חייב בשבילה. והיא דאכלה כשהיא פיקחת ונשתתת, גם באופן הזה היא פטורה. למה? אמר רבי ירמיה, אמר רבי יוחנן, אכל חלב. והפריש קורבן כדי להקריב אותו. אכל חלב שיש בו כרת. והפריש קורבן, הפריש קורבן חטאת. ונשתתה, וחזר ונשתפה. הכוונה, דעתו שווה אליו. הואיל בו נדחה, פסול, הואיל ונדחה, יידחה. הכוונה היא נדחה שעה אחת, יידחה לעולם. אז מה מוכח מזה? ששוטה פטור מקורבן, אף על עבירות שעשה בעודו פיקח. כן. נכון? מזה שרואים שזה נדחה, הרי הוא עשה עבירה באותו פיקח, אז אמרת לנו שזה נדחה. אז נשאר... רואים שמרגע שנשתתה, זהו, אין מציאות לקורבן. אם אתה אומר... אז נשאל השאלה לגבי אישה, לא אפשר, במי זה מצב? אז נשאל השאלה בדיוק, מה אתה מדבר על שוטה? איזה חטאת חלב יש באישה שוטה? כן? אני אגיד שלא יפרש, באופן שלא יפרש, למה? שמה שלך, יפה, אני נכן להבין, ייתכן. מצוין. באמת, לא ענינו על זה, אבל בין... לא משנה, בין הנגמרה לא עולה על זה. גם לא מביא, מה הרעיון, מה אנחנו רואים פה, שאפילו אם יפריש... שהיא אפילו הפריש קורבן שהיא שוטה. זה נפסל, זה נדחה, יש מושג שנדחה. לא, אז מה אתה רואה? למה זה נדחה? איזה סיבה, הפוך. היא הייתה שוטה. והוא הפריש... אז היא שוטה, הוא פתור. הייתה בסדר, והיא הפריש... היא אכלה, והפריש ונסתתה. ואכלה חלב. והיא הפריש הקורבן כבר בשביל לכפר. ולא הספיק הסתתה. ולא הספיק והשתתה. אז זה נקרא קורבן דחת. אומרים כאן, הפריש הקורבן מיומוכן אפילו. מרא מבינה, כן,
שאם השתתה, נגמר. אם רואים שכש... כאילו, הרב אילן רוצה להגיד שאולי כל מה שזה נדחה, זה אחרי שזה כבר התחיל את התהליך, וכאילו... הפריש אותו, ואז הוא נשתתה. אבל אם הוא בכלל לא הפריש אותו, אז מה כבודו רוצה להגיד? שזה לא בגדר נדחה, אבל על כל פנים, גם אם זה לא בגדר נדחה, אם הוא יישאר שותה עולמית, משמע שלא יביאו קורבן. אז איפה מה שאמר רבי יהודה? לא, גם אם הוא יביא אדם לשתות, כמו שאלה שלנו. זה שאלת הגמרא. הגמרא שואלת. עכשיו הגמרא שאלה את זה, עכשיו הגמרא תנסה לתרץ. אבל זה גוף השאלת הגמרא. הגמרא אומרת, זה מוסכם שהקורבן הזה נדחה, אבל קורבן אחר אפשר להביא. אבל לא על החטא שהיא עשתה ביהודה פי ככה. זה מה שאני אומר, האם הנדחה כאן זה הקורבן נדחה? לא, אין מציאות, שאתה אליו, אין אצלה מציאות. אם היא עכשיו, לא, כמו שאמרת גם... כמו שאמרת, לא יביא את חברה. אם אין מציאות, אין קורבן, אני שואל. כי אין קורבן, אמרנו. לא, כי מה שמה מגבל, הוא נדחה, יידחה. כי ממש מה שהקורבן יידחה. למה הוא נדחה? למה הוא נדחה? למה הוא נדחה? מה? למה הוא נדחה? בגלל שהייתה שותה. אז זאת אומרת ששותה היא מופקה. אז בסדר, היא מופקעת באותו רגע. אבל אם היא הולכת להשתפר, לא, שותה עולמית. אדם מקריב על אשתו שותה, מה אתה שבידה שותה, שותה עולמית. מה המציאות הזו שעליה דובן? רואים ששותה זה נפקע, זהו. אז הרד אבי מה? מצאתי מה, הרד אבי. קורבן יולדת. קורבן יולדת? יפה. אז זה לא שותה. אז אשתו שותה, הקורבן יולדת הוא מביא. אפילו שהיא שותה התחייבה, לידה היה לידה. מביא, אבל לא חדת חלב. כמו שאמר הרב יהודה, אבי אדם קורבן אשתו שותה. כל לידה התחייבה. אבל לא שכלה חלב. לא, יפה. מי זה משוחרר? איפה ראית את זה, רבינו? ברן, ברן. הרן אומר שזה לאו דווקא יולדת, אלא כל קורבן של מחוסרי כפרה. אה, שזה יכול להיות כמו יולדת. אז לא צריך... נדר הנדר, וואי, את הזווה אולי. כן, בסדר. איזה קורבן אדם מביא שהוא עובר רק עליו? שום קורבן. אדם שעובר רק עליו? שום קורבן. אחד נבלה, אין. אין, לוקה, לוקה. אה, לוקה, כי זה מלכות. לוקה. אין על איזה קורבן כאילו? זה אליו, אליו. קורבנות זה רק החטאות, אל למבט, למדבב קריטות. בסרט מכות, מונה אותם. אז כאילו, האדם שהיה עושה, היה עובר עליו, לא מביא, הנשא כן יש קורבן, לא? שגם הנשא אין קורבן. אז אין, יש אומרים עולם, אבל ההלכה לא חייב. האדם לא הניח תפילין. אז כל הקורבנות שאתם מביאים, חטאות, אשמות, מעילות. עוונות חמורות. אל כרת, אל כרת. אז מה היה עושה אדם שהיה עובר על אלבים? מכות, אם היה משוגד, מזיד, התראה, צריך לדעת, יתרו בו, לא יתרו בו. או, חייב בהתראה. אני לא יודע, הייתי בטוח שאדם היה עושה, אמרו תמיד היו אומרים, שכשהיה בית המקדש שהיה קיים, אז אדם היה עבר עבירה, מביא קורבן להתחפר. אז זה לא כל עבירה, בין רב, בין עשה. השאר עבירות לא כן. מה? השאר עבירות לא כן. המעשה גם לא כן. יש רמב"ם במחלוקת הראשונים, שגם חייבי כרתות, אם לקו, נפטרו מכרתתן. כן, זה מכיר את הרב, שיטת הרמב"ם. כן, שאם לקו, כן. עיקר הפולמוס שהיה סביב השמיכה בצפת של מרן הבית יוסף, עם הארי ברב, זה היה כתוצאה מזה שבאו גולי ספרד, האנוסים, והם התחייבו הרבה כרתות, כיוון שהם היו אנוסים. ואז הם אמרו, אם יהיה בית דין סמוכים, הרי בית דין שהוא לא סמוך הוא לא נותן מלכות. הוא לא יכול ללכות. אם יהיה בית דין סמוכים, הם יתנו לנו מלכות. ואז נתפטר מכל חיובי הקריטות שעברנו ביותנו אנושים. וזה היה? אז לכן הם רצו, לכן הם רצו. רצו לעשות, לא יצאו. אבל היה המחלוקת גדולה עם מערם חגיז ומערי ברב, האם לחדש את השמיכה או לא לחדש את השמיכה. ולמעשה היא חודשה לחמישה חכמים. ולא המשיכה הלאה בגלל המחלוקת. מחלוקת לשם שמיים, ככה רצו משמיים שלא תהיה אסמך. אבל בית יוסף כן. בית יוסף נשמח. נשמח מה, לתת את המלכות? כן, בדין, מרן בית יוסף, מערם אלשיך, יש אומרים חיים ויטל, היה חמש סמוכים, אז מה נצפש? הרי בן אדם. המלכות? כן, אנחנו לא יודעים כי דין סמוך, כמו שעבדו. אבל מה, הם ביצעו בפועל? סתם החלקם אולי, אני לא יודע, זה אני לא יודע. אבל סמוכים, מה שאני זוכר סמוכים זה שהסמיכו אותם לזה. מה זה הסמיכו? מי מסמיך? הרמב״ם, הרמב״ם כתב, יראה לי. הרמב״ם כתב בראש המשנה, יראה לי. יראה לי. שאם התכנסו רוב חכמי ישראל, בזמן שישראל יושבים על אדמתם. רובם, רובם, בדמתם. רוב חכמי ישראל התכנסו
ויחליטו לסמוך אדם, הגם שהוא לא סמוך איש מפי איש, הרי זה כסמוך איש מפי איש על משה רבנו, ויהיה לו דין סמוכין הכתובים בתורה לפניהם. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז על פי הרמב״ם הזה, הם רצו לחדש את הסמוכה. הרמב״ם הזה זה לא יראה לי ככה סתם. יש כזה ירושלמי, ירושלמי מפורש. אבל הרמב״ם חגיז, כי מדברים זה הרמב״ם חגיז אמר, שכיוון שהוא אומר, הנה אני לדוגמה, לא התייעשו איתי. אתם אמרתם רוב חכמי ישראל. הוא היה ראש חכם ירושלים, הוא היה אדם גדול בענקים. אם אני לא יודע מה הוא חכם, זה הרוב חכם אחר. ו... זה שמע. ו... לא, הוא אמר שכן, השאלה אם רוב ישראל... כן, היה בעיה שרוב ישראל היה בגלות. קיצור, היה שם פולמוס. המערי ברעב, הוא כן חשב שזה כן טוב. גם אמר לו בית יוסף, חשב שזה כן טוב. קיצור. אז הקימו שיחים. על כל פנים, נעשה סדר, אני חושב שאנחנו מדברים... שלא מצאנו תשובה. רק נעשה סדר ברשותכם, ככה. אנחנו ראינו בדברי רבי יוחנן חידוש, שהוא חידש, שדבר שהוא... אי אפשר. שלומדים אפשר משאי אפשר, הוא למד את זה על מחוסרי כפרה. כפרה, כן. שמה? שמחוסרי כפרה לא צריכים דעת, כמו שראינו שבזב, אפשר לתת על הקטן, להקריב על הקטן, כל מחוסרי כפרו עשה כלל, לא צריך דעת. הגמרא הקשתה עליו. אז למה לא מביאים חטאת חלב על אדם בלא דעתו? הרי ראינו מפורש שבחטאת חלב אפשר להביא על אישה שותה. אומרת הגמרא, אין לך ראיה משם. למה? את המכה בפטיש של הנושא פה עוד לא אמרנו, בגלל זה אני חוזר, אני לא סתם לסכם. הגמרא אמרה, איך רבי יוחנן לומד אפשר משאי אפשר? הרי ראינו שאדם לא יכול להביא חטאת חלב על זה, על אדם שהוא בלא דעתו. אדם לא יכול להביא חטאת חלב על חברו בלא דעתו, נכון? אומרת הגמרא, איפה ראינו שאדם לא יכול להביא חטאת חלב על חברו ולא דעתו? מפריש חטאת חלב, חברו, לא עשה ממנו כלום. לפי דבריך, יוכל. והרי ראינו שאמר רבי אלעזר, הפריש חטאת חלב על חברו, לא עשה כלום. יפה, זה הקושיה. הגמרא עכשיו רק שאלה, מה שאתה אמרת, שאשתו שותה, הוא מקריב עליה, איפה מצאת שמקריב עליה? אז שאלנו. שירה צדדית. הרן מצא לנו, הרן יולדת. אני חושב שדברי הרן זה לא רק מציאה, אלא זה גם... זה גם משלים את דברי רבי יוחנן. שזה, רבי יוחנן אומר, הנה זה לשיטתי. מה שאדם מקריב על אשתו שותה, זה לשיטתי, כי זה דווקא במחוסר הכפרה. בסדר? כל פנים, אומרת הגמרא, שמה שכתוב שאדם מקריב על אשתו שותה, אז... לפני דברי הרן, שזה מדובר במחוסרי כפרה, זה לא מובן איך מדובר. נכון. כי אם מדובר שאכלה כשהיא שותה, אז היא לא בת קורבן, ואם היא אכלה כשהיא פקחת ואחרי זה להשתתל, אז גם לא צריך להקריב עליה. לא צריך להביא קורבן. מה האופן שכן מדובר, זה אנחנו אומרים בסוגריים, כותב הרן, אמר לנו אילן, מחוסרי כפרה. בסדר? כל פנים, איפה אנחנו עומדים עכשיו מבחינת הסוגיה? שעדיין החידוש של רבי יוחנן נפלה הקושייה שהקשינו עליו. נכון? מה נפלה הקושייה? לא, או ש... לא נפלה, לא נפלה קושייה, אנחנו עדיין לא עושים את הקושייה. בדיוק. איך אמר רבי יוחנן, עומדים אפשר מה שאי אפשר? הרי אלעזר אמר... הרי ראינו שאדם מביא על אשתו... חטאת, לא עושה כלום. בדיוק, למה שם לא לומדים אפשר מה שאי אפשר? בדיוק, זה השם. שנייה אחת... אבל עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לפני השאלה, אני רוצה להאמין. זאת אומרת, אם אנחנו לומדים, רבי יוחנן אמר שלומדים אפשר משאי אפשר. אז מה שאלנו? שאלנו שלא לומדים. כי אם הפריש בגלל שמה, שרואים שפריש חטאת חלב על חברו, לא עשה כלום. הגם שמביא אדם על אשתו שותה. למה לא תלמד אפשר משאי אפשר? אז זה מה שאני הבנתי. מה זה אפשר משאי אפשר? אפשר משאי אפשר, כמו שראינו שהיא שותה. כמו שותה עכשיו? הגם ש... כן? שותה היא לא יכולה להגיד. לא יכולה להגיד. ובעלה מביא עליה. אז בוא תלמד בכל חטאת חלב. לפי דעתו ביוחנן. שאתה מביא על חברו ולא דעתו. לא מצאנו כזה דבר. וואי. אז זהו, רבותיי, אני חושב שיש פה תירוץ.
כי הגמרא אומרת, מחילה, איפה מצאת שהאדון הביא על אשתו שאתה? לא מצאת כזה דבר. אתה יודע איפה מצאת את זה? במחוסרי כפרה. במחוסרי כפרה, אני נחילה. לא, אני מסכים איתך שהאדון הביא אותך, לא. כאילו... ראשי המקומות ניפול. בדיוק. זה מה שקושרת הגמרא, אם לשיטתך, תמשיך שגם בשער, אתה וגם קורבן פסח על בניו. אז זה יובן גם השאלה הבאה, אם את לשיטתך, שאפשר... אני אראה לך בעוד מוח שזה אופן. עכשיו יש שאלה הבאה ויפול עוד פעם, שיש שאלה. בדיוק, בדיוק. קיצור, למעשה, במקום שזה לא מחוסרי כפרה... זה הולך, אפשר. אז... גם על ידי על חברו. שגם על חברו אפשר להקריב. זה מחוסרי כפרה בלבד. לא, לא, ראינו לפני שאתה יודעת שאלה על חברו, לא עשה כלום. כמו שאמרנו על זווים, ילדים קטנים. מי שאפשר, נמד על אפשר. אבל שוב, ראינו לפני שאדם חטאת חלב על חברו, לא עשה כלום. כי זה בא לך לכפר, אבל לא לעוד מלוך בשר כפרה. כי זה בא לכפר... זה לא בא לכפר. זאת אומרת, במקום שזה בא לכפר... הוא לא מסכים, זה לא... באופן כזה, אני לא... לא תופס. אין מועיל, מחוסרי כפרה מועיל, לא צריך לדעת. מחוסרי כפרה, ומחוסרי כפרה. אבל לא לכפר. זה בעיה. בא לכפר זה בעיה. אדם הדעת של עצמו. זה מכיר דור ראשון. למה? כי בעצם לא מצאנו מקום... שאי אפשר בדבר שהוא לא מחוסר הכפר. בעצם כך. כל מה שלמדנו, כל מה שמצאנו שאי אפשר, אני לומד גם על אפשר. ורבי יוחנן נשאר עם זה. כמו שמצאנו בזב קטן, אז אני לומד גם על זב גדול, אתה יכול לעשות בלא דעתו. עכשיו, אם היית מוכיח לי שאדם מקריב על אשתו שותה בדבר שהוא לא מחוסר הכפרה, אז הייתי לומד באמת גם בשאר הכל, אבל לא מצאת לי כזה מקום. לא מצאת לי שאדם מקריב על חברו בלא דעתו בדבר שהוא לא מחוסרי כפרה. מה שמצאנו זה רק מחוסרי כפרה. ולכן, לעולם לומדים אפשר משאי אפשר. קיצור, דברי רבי יוחנן עדיין לומדים על רגלם. בסדר? כן. יפה, נפלא. אומרת הגמרא, אלא... מעתה. יביא אדם פסח לחברו, שכן אדם מביא על בניו ועל בנותיו הקטנים, הגם שאין בהם דעת. אז מה רואים? רואים שאדם יכול להביא על אדם שהוא לא בן דעת, אז בוא נגיד, כל קורבן פסח, יש לך איזה חבר, שהוא בבית, והוא לא בבית, הוא בדרך לפה, והוא לא עכשיו גילה דעתו שהוא רוצה להצטרף פה, תגיד, בוא נקריב עליו גם. נכון. גם בלא דעתו. הרבה. יפה. הרי אכילת פסח מותרת רק למי שנמנע על הקורבן. נכון. וראינו שבעצם גדול שלא נמנע, לא יכול. אז איך קטן כן? הרי המניין של הקטן הוא לא כלום. אז שואלת הגמרא בעצם, למה אתה לא לומד שם בקורבן פסח? אפשר משאי אפשר. כמו שקטן, אף על גב שהמניין שלו הוא לא מניין, זה עולה לו. אז הוא עדין תגיד, גם כלפי גדול שלא נמנע. ולמה מצאנו בקורבן פסח שמי שלא נמנע אפשר להקריב עבורו? ברור שאלה. שוב, רבי אלעזר אמר את זה. אה? רבי אלעזר אמר את זה. אלעזר אמר את זה. מה אתה אומר? זו שאלה, כאילו, אם רבי יוחנן סובר, שאי אפשר, בדיוק. אז גם פה, שאפשר להביא... נפלא. אומרת, אמר רבי זרע, זה שונה. למה שם כתוב, שא לבית אבות, שא לבית. אז זה נאמר, שא לבית אבות, שא לבית. מה? שזה לאו דאורייתא. לאו. אז הוא אומר, צא לבית אבות, צא לבית. לאו דאורייתא. מה הכוונה? אין זוכים מיני כלל. יפה. זאת אומרת ככה, אומרת הגמרא, אתה מקשה לי קושיה לא נכונה, למה? כי אתה אומר לי, מקטנים, קטנים בפסח, הם לא צריכים להימנות. אם הם היו צריכים להימנות, והיה אפשר גם לעשות להם עניין בלא דעת, אז היית לומד גם על גדול, שצריך להימנות, שאני עושה לו עניין על הדעת. אבל קטן, בכלל לא צריך להימנות. כי התורה אומרת, צא לבית אבות, צא לבית אבות. זאת אומרת שהתורה אמרה, קטן הוא בכלל לא כמו גדול. אני יודע שכאילו, הוא מפות לימד על זה. אז מילא, אתה לא יכול ללמוד אחד מהשני, כל אחד יש לו את ההלכות שלו. אתה לא יכול ללמוד. אם היה להם הלכה דומה, ששתיהם צריכים להימנות. והיית אומר, קטן, אף על פי שאין לו דעת זה מועיל, גם גדול נעשה בלא דעת. אבל קטן הוא בכלל לא צריך להימנות. אז איך לא עושים את זה? אמר רבי זרע, צא לבית אבות, לאו דאורייתא.
אומרת הגמרא, וממאי, שלא צריכים להימנע. זה למדנו, האומר לבנה, אומר לבנה, שומר לירושלים. על מי שיעלה ראשון, הוא יזכה אותם. הוא יזכה אותם. על מי שיעלה מכם ראשון לירושלים. מי שיגיע לעזרה. יפה. ואז יכניס ראשון לראשון, זכו כולם. זכה בחלקו, ומכולם. זכה את אחיו עמו. אבל מי שהם לא הגיעו. וגמרא הבינה שזיכוי, הזיכוי הזה נעשה, גם אם הם באו לירושלים, לאחר שחיטת הקורבן. יש לנו בעיה שנקבעה כאן שחיטה. זה לבית אבות, שזה המינוי. דאורייתא, על ביסרא. מזכה לאור? הוא מזכה לאור. הכוונה, האב עומד על השחיטה, כשהבשר מונח לפניו, ומזכה את בניו בחלקם. ייתכן שזה הפשט? הרשמים הוא אי אפשר למנות על הפסח לאחר שחיטתו. אלא בוודאי מדובר בבנים קטנים, שלגביהם אין חיוב להימנות. בקיצור, אומרת הגמרא, אני מביאה לך ברייתא מפורשת, ששם כתוב שעל קטן לא צריך להימנות. אומרת הגמרא, בסדר? למילא אתה לא יכול להקשות למישהו, בסדר? עוד פעם, המבנה של הדברים, המבנה של הדברים. אנחנו רצינו להקשות על רבי יוחנן, שאמר שלומדים אפשר משהי אפשר מקורבן פסח. שמקורבן פסח ראינו שאם גדול שצריך להימנות לא נמנע, אי אפשר להקריב עליו בלא דעתו. אז שאלנו, הרי קטן, הוא לא נמנע בפועל, ואפשר להקריב עליו, למה לא תלמד אפשר משאי אפשר? אומרת הגמרא, שהמינוי של הקטנים הוא לאו דאורייתא. הכוונה לא צריך להימנות על הקטנים. ואומרת הגמרא, אני מוכיחה לך עכשיו שהמינוי של הקטנים הוא לאו דאורייתא, מברייתא. שמה לבניו. בברייתא כתוב שאם אחד אמר, הרי נשורי את הפסח על מי שעלה מכן לירושלים, הוא יזכה אותו. כמו שהכניס ראשון ראשו לרובו, זכה בחלקו, מזכה את אחיו עמו. רואים שאפשר לזכות לאחרים. אפילו שלא מנועים. יפה. אז אמרנו, איך עושים כזה דבר? הרי לא נמנו. אלא, בהכרח מדובר בקטנים, וקטנים לא צריכים להימנות. בסדר? ואז מה? אז הנה, אז הוכחתי לך שקטנים לא צריכים להימנות, וממילא, אל תלמד מהם. הם מחויבים או לא מחויבים, רגע. לא מחויבים. מה לא מחויבים? הם לא בכלל המצווה להימנות על הקורבן. אוטומט זה עובד, לא כאילו מלסוד שנימנת על קטן, עכשיו נימנה על גדול. זאת אומרת ככה, אם אתה ראוי להימנות, ואני בכל זאת פותר אותך כשאתה לא בן דעת, אז אני יכול להגיד על כל אחד שהוא ראוי להימנות, שהוא צריך להימנות, שגם אם אני לא אמלך איתו, אני יכול להימנות עליו. לפי רבי יוחנן, כי לומדים אפשר משאי אפשר. נכון. אבל אומר עכשיו רבי זה, רק קטן בכלל לא צריך להימנות. זה לא תאונה איתה. זה אוטומט. זה אוטומט. אז ממילא... מה זה אוטומט? כן, לא צריך להימנות. זה לבית אבות כתוב, אבל מי? זה בוט, זה משפחה. אבל אמרנו שקטנים לא בסיפור בכלל. במה הם לא בסיפור? קטנים הם מחויבים, אבל הם לא צריכים להימנות. לא צריכים להימנות. אז אתה כבר לא יכול ללמוד על גדול שצריך להימנות. יש בזכות שקטן... ללמד אפשר מי שאי אפשר. קטן זה לא אי אפשר, הוא בכלל לא בכלל מנוי, בכלל לא בפרשה. אוקיי. אז ממילא, אל תקשה לי משם. כן, זה אני לא מבין. אתה מביא הראיה. מביא הראיה שיש ברייתא, שאדם, בניו, גם בלי שהם נמנו, ואפילו הם היו רק בדרך, הם מצטרפים לקורבן. אומרת הגמרא בהכרח מדובר בקטנים. הרי הם לא נמנו. אומרת הגמרא בהכרח מדובר בקטנים. למה? כי אם איזה גדולים, הוא צריך למנות. בדיוק. זהו, אז זה הראייה שקטנים לא צריכים להימנות. אבל הגמרא דוחה על הפירוש. אומרת הגמרא, אלא... שמדובר, זה רק זה לא זאת. למה להודה אמר להון אברון, הכוונה, למה אבא שלהם אמר להם שפחד את הפסח הראשון? אומרת הגמרא, הרי אתה אומר שהם לא צריכים להימנות, אז למה הוא אומר להם כזה דבר? אומרת הגמרא, לא, הם לא צריכים להימנות, זה רק כדי... זה הרי עצמו, שהגיעו לירושלים בזמן. באמת, הם לא צריכים להימנות, הוא רק אומר, תעשו תחרות מי שראשון. יפה. אומרת הגמרא הוכחה לזה, תלילה מיחי מעשה, היה וקדמו בנות לבנים, יצאו בנות זריזות, אני לא שייך לבנות, זה לבית לבנים כדום, לא לבנות, אז מה יש שם? זה סתם מזירות. רואים בלשון הגמרא בעוד מקום, אני זוכר, שהצלן זה נקרא שפל. אז זה נקרא יהיה שפל ונשכר, יהיה זריז ונפסד. כן.
מה זה שפל ונשכר? הוא אומר, יש זריז ונשכר, יש זריז ונפסד, יש שפל ונשכר, יש שפל ונפסד. זה עצל, עצל. אומרת, אלמרה, מה זה שפל ונשכר? זה אחד שהוא לא עובד ביום שישי. הוא עצלן, אבל הוא נשכר. למה? עם כל העצלנות שלו, אבל הוא מוכן בשבת בזמן. מחלצות היום. אבל יש זריז ונפסד. הוא זריז, זריז, לא יכול לשבת, אבל גם יום שישי הוא עובד. זה אחמר, זה נקרא. זה מה השבת הזה? גמרא. גמרא. אני חושב ש... בפסחים. פסחים רבנו. יכול להיות. למדנו את זה. שפל, שפל. פסחים, אנחנו בפסחים. יפה. אז הנה, פה רואים גם שוב לכיבוד, כבוד הרב. גמרא מבית הנושא הזה, זה פשוט. אומרת הגמרא ותורם את תרומתו, אז ראינו שהמודר הנאה יכול לתרום. המדיר תורם עבור התורם, זה אמרנו לא מפורש. מי תורם, תרומה של מי במשנה זה לא מפורש, זה סתום. עכשיו הגמרא תברר באיזה אופן אדם יכול להפריש תרומות המעשרות עבור חברו, ואז אנחנו לפי זה נבין את המשנה שלנו. אף שמודר. אומרת הגמרא, באי אליהו. התורם, עכשיו כביכול זה באופן כללי, לא על המשנה שלה. אחרי זה נגיע למשנה שלה. היא באה אליהו. התורם, מי שלו, כוונה מהפירות שלו, על של חברו. צריך דעתו או לא. זאת אומרת, אני עכשיו לוקח את הפירות שלי, את הפירות שלך, ואני רוצה להכשיר את שלך. בסדר? צריך לדעת, כדי שלא יאכל דבלים. אז אני מצרף את שלי ליד שלך, בסדר? יש עץ אחד, חצי הימני שלי, חצי השמאלי שלך. כתבתי 100 פירות מהחצי הימני ו100 פירות מהחצי השמאלי. ואז אני אומר, אני רוצה שיהיה לך את כל המאה שלך, שלא תצטרך כביכול להיפסל, אז אני מפריש משלי כדי להכשיר את שלך. האם צריך את הידיעה שלך, שאתה, הפירות שלך נהיות על ידי עכשיו, אבל יוצאות מגדר תבל, או לא? זו השאלה. מה השאלה? מסבירה הגמרא. מאמרינן, כיוון, זה זכות, הוא לא, אני מתקן לך את הפירות. לא צריך לדעת, למה? יש לנו כלל זכינה, עדיין לא לבנה. כמו שעבר בגמרא בכתובות, דף י' א', למדנו שם שזכין דעת גם. עוד דילמה, מצווה זאת דילה היא. מצווה אחרת. זאת אומרת, איזה זכות, זה לא זכות, אני רוצה לעשות מצווה עכשיו. אתה כאילו נותן לי כסף? אני רוצה מצוות, לא כסף. אומרת הגמרא, בוא נלמד מהמשנה שלנו, שאפשר להפריש שלא מדעתו. תשמע, תורם את תרומותיו ואת מעשרותיו. אומרת הגמרא, בפשיטות, תורם זה המדיר. אומרת הגמרא, כן, זה עדיין משנה שלנו, תורם זה המדיר. השאלה, מאיזה פירות, על איזה פירות. אומרת הגמרא, במה יסכימו? הנה, מה מן בעל הקרי, הכוונה שהמדיר מפריש מן בעל הקרי על של בעל הקרי. הכוונה... זה שניהם שייכים למודל. רק אני צריך לעשות כדי לפתור לו, אני מענה אותו. אני צריך לעשות עבודה הזאת. הנה, אם האדיר מפריש תרומה מעשרות מן פירותיו של הקרי, כאילו הוא לא בכלל, הוא לא בעל הפירות. רק אני, רק הדעתי אותו. זאת אומרת, המודל יש לו פה פירות. פירות, כן, שניכם. ואני, אף פרי לא שלי. אני בא לתקן את הפירות שלו. זה אולי הכוונה. כן, כן, כן. כן, ואני אני מודר, אני אעשה שאלה שאלה. אז אומרת לגמרא, מה זה כתוב במשנה לדעתו? לדעתו. לדעתו דמן. כתוב במשנה שהמדיר, הוא מפריש תרומות ומעשרות לדעתו של המודר, לדעתו. לא כתוב של המודר, כתוב לדעתו. אומרת לגמרא לדעתו דמן. אילם הלדעתו דילי הכוונה לדעת עצמו, מן שווה שליח. הכוונה, מי יצא אותו שילך שלך? להפריש, כן? כן. הרי יש לנו הלכה שתרומות ומעשרות זה רק על ידי שכוחו של אדם. זה כן. אז בקיצור, אתה בא מגיע לשדה של מישהו, עושה לו את העבודה מפרוש מהתרומות, כאילו אתה בכלל לא קשור. מי שביא אותו שליח? אלא לדעתו דבעלי קרי, הכוונה שהוא מינו אותו שליח. ואז... הוא אומר לו, אני אתה... כמה אני לא? כמה אני לא? אני שליח. אני אסור לתת. אסור לתת. אסור לתת. אסור לתת. אסור לתת. אלא מדובר שהמדיר מפריש מי שלו. רגע, מה הוא עושה? זה שעושה את שכיחותו, מה הוא נהנה? אני... סתם שהוא עובד בשבילו, כאילו. אני אמסרתי, אסור לי לענות אותו. במה הוא מענה אותו? בין שהוא עובד בשבילו. כן.
אומר את זה גמרא, אלא משלו, הוא כוונה, המדיר מפריש מהפירות של המדיר של עצמו, על שלו על הקיר. שהוא המודע. אומר את הגמרא, מה זה לדעתו? לדעתו דמן. כאילו מהפירות של רובן על הפירות של שמעון. הנה מה לדעתו דמן על הקיר, שזה המודע. הכמהן עליה. אין עליו לדעת דנפשי, הכוונה לדעת עצמו. ומשלו תורם על של חברו. זאת אומרת, הוא תורם משלו על של חברו. ואי אפשר. מי אמר צריך דעת, הכמהן אליה, אין עליו אין צריך דעת. כן. אז עד פעם. ככה נסבלנו עכשיו. אומרת הגמרא בהכרח מדובר באופן... אז מה הפירוש לדעתו? משלו על של חברו. אם זה לדעתו הכוונה שבעל הקיר ציווה אותו, אז זה לא ייתכן, הרי הוא עושה את שליחותו. אלא לדעתו, לדעת עצמו. הנפשי. יפה. עכשיו אומרת הגמרא, אם אתה אומר בשאלה היסודית שצריך דעת, דהיינו כשאני בא, מפריש מהפירות שלי כדי לתקן את שלך. אם צריך את הדעת שלך, אז שוב, שוב אני כן שלי. שמעני מעני, אסור. אלא בהכרח שלא צריך דעת. רואים מכאן שלא צריך דעת מעני. אומרת הגמרא, לא, זה לא רעלה, אולי... רגע, מה הבעיה? שמה שאם צריך דעת, אז מה? אז שוב זה כמו שליח. כשאני בא עם הפירות שלי ומפריש כדי לתקן את הפירות שלך... אבל זה דעת עצמו, דעת המדיר. דעת המדיר, זה ודאי יש פה. נכון. השאלה, זה היה חקירה יסודית, בכלל לא בדין מדיר ומודר. כשאני מפריש מהפירות שלי על הפירות שלך, האם אני מתקן בזה או לא? צד אחד אני מתקן בזה. למה אני מתקן? כי זה... Let me know what you think and make sure to share it because other people need to learn too.